תנסה רגע לקחת את המצלמה אחורה, שאנשים פה ינסו להבין את הגודל של המפתח העצום הזה. יש בבית הזה מפתחים בגובה של 4.20. אהלן חברים, כפיר מיורוליין. היום אנחנו נמצאים בווילה מהממת בדרום, באחד מהשלבים הכי מרגשים שאנחנו חווים אותם בפרויקט. השלב שבו אנחנו מביאים את הזכוכיות לשטח. אתם קולטים בבית הזה כמעט ואין קירות, הכל פתוח החוצה. כשאנחנו נסיים פה, הריצוף של הבית והריצוף של הגינה יהיו בקו אחד. הנה הוא הגיע. זהו, סיימו. זהו. יעילות כזאת ראש השנה. היינו בשוק, אם כולם היו ככה.